מה קורה גובלינים, וטוב שחזרתם מהערוץ שלנו, גובלין גיק. והיום אנחנו בעשרת החיות הכי מסוכנות בכל העולם. אז בואו נתחיל. לפעמים, ההבחנה בין מתיקות פרוותית לבין ארס טהור אינה משימה קלה. אספנו בשבילכם את עשרת החיות הכי מסוכנות בכל העולם. החיה העשירית, דרקון קומודו. דרקוני קומודו אינם אוכלי ברירן, הם יאכלו כל דבר מהציפורים ועד בני האדם, והם אפילו יודעים לחפור גופות מגברים רדודים. הם ציידים אדירים ויחקו בחשאי עד שהטרף שלהם יתקרב. אחרי זה הם יתקדמו קדימה כדי לקרוא את הגרון של הטרף ולסגת בזמן שהוא מדמם החוצה. הסיכוי שלהם לטרוף בן אדם הוא כל כך נמוך, כנראה בשל אינטראקציה מוגבלת. כמו כן, העובדה שהם צריכים לאכול רק פעם אחת בחודש. החיה התשיעית, זבוב הצצה. זבוב הצצה הוא ללא ספק אחראי על מחלת השינה האפריקאית, ובעקבות המחלה מתים יותר מרבע מיליון אנשים מדי שנה. החיה השמינית, נמר. כאשר רוב בעלי החיים שהם נפצעים הם יברחו והסתתרו, אבל הנמרים בכלל לא. כאשר יצורים מסוכנים אלה נפצעים, הם הופכים למסוכנים עוד יותר. לא רק זה, כמעט כל אחד יודע שהם אוהבים להסתיר את טרפם מחוץ להישג ידם, כלומר הם גוררים את טרפם על העצים. החיה השביעית, נחש היפה. נחש הזה הוא סוג נחש ארסי ממשפחת הצפאים. הוא אחראי על מקרי מוות קשים במקומות שאין טיפול רפואי טוב. הוא תוקף בעזרת נשיכותו וכך מחדיר את ההרס שלו. החיה השישית, עכביש נודד ברזילאי. עכביש נודד ברזילאי, המכונה גם עכביש הבננות, הוא סוג של עכביש ארסי המצוי במרכז ודרום אמריקה. נחשב לעכביש הארסי ביותר ביבשת אמריקה ולאחד הארסיים ביותר בעולם. החיה החמישית, תמנון כחול טבעות. תמנון כחול טבעות הוא כינוי לשלוש מיני תמנון, אך הם באוקיינוס השקט, באוקיינוס ההודי ובחופי אוסטרליה ויפן. תמנון כחול טבעות משתייך למערכת הרקיחות ולמחלקת הסולניות, ומזוהה כאחד היצורים הימיים הארסיים בעולם. לארס של תמנון זה אין תרופת נגד, הוא אמנם קטן, אבל הוא מחזיק ארס כדי להרוג 26 בני אדם. זה המון. החיה הרביעית, היפופוטם. למרות שהם בעיקר אוכלי עשב, הם גם אגרסיביים מאוד. הם נחשבים כאחד החיות המסוכנות ביותר באפריקה. הם היו ידועים לתקוף בני אדם ללא פרובוקציה, אפילו עד כדי הרס של כמה כלי רכב שלמים במכה אחת. וואו. החיה השלישית, תנין הים. החיה השנייה, הפיל האפריקני. הפיל האפריקני הוא החיה היבשתית הגדולה ביותר בעולם. פילים יכולים להיות תוקפניים בעוצמה ויודעים לרמוס אפילו קרנף למוות. לכאורה יש להם יכולת להציג התקפי זעם ואפילו עסקו בפעילויות שהתפרשו כנקמות והרסו כפרים שלמים. החיה הראשונה והמסוכנת מכולם, הקולקוטיים. מעבר מאחד החיות הגדולות בעולם, עכשיו אנחנו מגיעים לקטן בעולם. אם כי קטן, אסור לזלזל בערכם. הם גם הקטלניים ביותר, יתושים, מעבירים מחלות לכמעט 700 מיליון אנשים מדי שנה. וכתוצאה מכך, 2-3 מיליון מתים. אם אתם יודעים עוד דברים שלא סיפרנו בסרטון על החיות שהצגנו כאן, ספרו לנו בתגובות למטה. בסדר גובלינים, אני הייתי רואי וזה היה הסרטון שלי להיום. מקווה שנהנתם, אם אהבתם תעשו לייק, ואם ממש אהבתם תעשו סאב. אז יאללה ביי גובלינים!